האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. אנשים שחוסנו נגד ה-COVID-19 נתונים לסיכון למוות פי 14 נמוך יותר מאשר אנשים שלא חוסנו, סיכון לאשפוז ולטיפול נמרץ פי 12 נמוך יותר, וסיכון להידבקות פי 10 נמוך יותר. אלה הן תוצאותיו של הסקר הראשון לגבי יעילות החיסון שנערך ברומניה, אשר הוצגו על ידי הרופא ולריו גיאורגיצה, רכז מבצע החיסונים נגד ה-COVID-19. בהתחשב שבמהלך הימים האחרונים נרשמה עלייה מדאיגה במספר מקרי הידבקות, הרופא יצא בקריאה נוספת לעמידה בצעדי ההגנה והמליץ שוב להתחסן, בהתחשב שגרסת הדלטה, הנוכחת גם ברומניה, הרבה יותר מדבקת. ולריו גיאורגיצה הודיע בערוץ טלוויזיה מסוים כי הרשויות ציפו לגידול במספר המקרים, כולל במקרים הקשים, והמגמה תמשיך גם בחודש הבא. Există probabilitate foarte mare de a înregistra o creștere a numărului de cazuri și să ajungem la final de luna august. קיימת סבירות גבוהה מאוד שתירשם עלייה במספר המקרים ושבסופו של דבר נגיע, בסופו של חודש אוגוסט, ליותר מ-900 מקרים מדווחים ביום, ובמחציתו השנייה של חודש ספטמבר ליותר מ-1,500 עד 1,600 מקרים, בהתחשב ביישום צעדי ההקלה בהגבלות והעובדה שגרסת הדלטה הופכת לדומיננטית. עם זאת, המדד החשוב ביותר הוא בנוגע לחומרה. יש לנו עם זאת הערכה כרגע כי לאחד מתוך שני תושבים ברומניה ישנה רמת חסינות מסוימת, בין אם בעקבות החלמה או בעקבות חיסון. מהנתונים העומדים לרשותנו עולה העובדה כי החיסון מפחית את הסיכון להידבקות ללא תלות בצורה הקלינית של המחלה. בכל הנוגע לחיסון, עוד מיומו הראשון של שבוע זה, השלטונות הודיעו כי נחצה רף ה5 מיליון מחוסנים במתכונת מלאה ברומניה. מלבד זאת, בימים האחרונים, מספר מקרי ההידבקות רשם שיאים עבור 3 החודשים האחרונים, ועבר ימים ברצף את רף ה-500 הידבקויות. חלה עלייה הן במספר המאושפזים, אל מעבר ל-1,000, של המאושפזים בטיפול נמרץ, וכן של מי שאיבד את חייו במאבק נגד הנגיף. כלכלתה של רומניה הצליחה לחפר על ההפסדים מתקופת משבר הקורונה, לפי הודעת השלטונות. על פי הנתונים שפורסמו על ידי המכון הלאומי לסטטיסטיקה, התוצר המקומי הגולמי גדל ברבעון השני ב-13.6% ביחס לתקופה המקבילה ב-2020, ועבור 6 חודשיה הראשונים של השנה, הצמיחה עומדת על 6.5%. ראש הממשלה פלורין קריצו סבור כי זו הפעם הראשונה ב-30 שנה שבה הצמיחה מתבססת על השקעות ולא על צריכה. פלורין קריצו. Economia României a depășit criza economică în doar un an, fiind cea mai rapidă revenire economică pe care a avut-o România. כלכלתה של רומניה התגברה על המשבר הכלכלי תוך שנה אחת בלבד, ובכך זוהי ההתאוששות הכלכלית המהירה ביותר שרשמה רומניה לאחר משבר שכזה. עבור התקופה הבאה הנני שואף לשני דברים, יכולת חיזוי ויציבות כלכלית. מהאופוזיציה, המפלגה הסוציאל-דמוקרטית טוענת כי הצמיחה הכלכלית היא צנועה ביחס לרמה שלפני המגפה, וכי לא תורגש בכיסיהם של התושבים, בשל שיעור האינפלציה הגבוה. אינפלציה גבוהה נרשמה גם על ידי המשרד האירופי לסטטיסטיקה עבור רומניה. יורוסטט הודיע ביום רביעי כי רומניה הייתה אחת ממדינות האיחוד האירופי שרשמה את שיעור האינפלציה השנתי הגבוה ביותר בחודש שעבר, 3.8% לעומת 3.5% ביוני. בהקשר הידרדרותו של המצב באפגניסטן, שר החוץ בבוקרשט מודיע כי קבינט המשבר הבין מוסדי מבוקרשט ממשיך את פעילותו לתמיכה והגשת סיוע לאזרחים הרומניים שנמצאים בשטחה של אפגניסטן. בימים אלה מתנהל בעיצומו פינויים בתנאי בטיחות. בהודעה לעיתונות, משרד החוץ מזכיר כי פעילותה של שגרירות רומניה בקבול הושעתה בשנת 2019 בעקבות מתקפה שפגעה קשות במבנה. לנוכח היעדר נציגות פעילה בקבול, ובשל העובדה ששגרירות רומניה באיסלאמבאד נטלה את ייצוג רומניה ביחסים מול אפגניסטן, יכולת הפעולה של נציגות זו באפגניסטן מוגבלת, צוין בנוסף בהודעת משרד החוץ. מ-2002 ועד כה, יותר מ-32,000 אנשי צבא רומניים השתתפו בזירת המבצעים באפגניסטן. 27 מתוכם מתו, ויותר מ-200 נפצעו במהלכם של כמעט 2 עשורים של נוכחות צבא רומניה במדינה זו. 108 לוחמי האש הרומניים, אשר נאבקו בשריפות במשך קרוב לשבוע ביוון, שבו הביתה היכן שאותרו וקודמו בדרגה. במסגרת הטקס, מנהל המחלקה למצבי חירום, ראאד ערפאת, הביע את הודתו בפני לוחמי האש, עבור מקצועיותם ואומץ ליבם.
שר הפנים לוצ'אן בודה בירך גם הוא את לוחמי האש ואמר להם שלמרות שהייתה זו משימה קשה, כל הרומנים עמדו לצידם. לוצ'אן בודה. Știm cu toții că a fost o misiune epuizantă și care va rămâne o lecție despre determinare. כולנו יודעים שהייתה זו שליחות מתישה, שעליה בוודאי ידברו עוד הרבה זמן, ואשר תהווה שיעור בנחישות, אחריות, סולידריות, ברוח הקרבה. רבותיי, גרנתם לנו להתגאות בכל מה שהשגתם במהלך משימתכם ביוון, באי אביה, שספג הרס בעקבות שריפות הצמחייה הענקיות. על מקצועיותם של לוחמי האש הרומניים ואומץ ליבם נכתב בעיתונות היוונית, והמקומיים הביעו את תודתם עבור העזרה שהגישו להם. לאחר פחות משבוע מחזרתם לרומניה, יחידה נוספת של לוחמי אש רומניים יצאה ליוון לסייע בכיבוי שריפות היער. רומניה סיימה את המשחקים האולימפיים בטוקיו עם 4 מדליות. מדליית זהב אחת בחתירת משוטים בסירת זוגות לנשים, ו3 מדליות כסף בסייף לנשים, בחתירה בהינף לרביעיות לגברים, ובחתירת משוטים לזוגות לגברים. 9 הספורטאים אותרו בבוקרשט על ידי הנשיא קלאוס יוהניס. נשיא המדינה אמר להם שכל מה שעשו עבור הספורט הרומני ראוי להערצה, לעתים למרות מכשולים רבים ולא הוגנים. רומניה דורגה במקום ה-46 בדירוג המדליות שהושגו בטוקיו השנה. הנבחרת כללה 101 ספורטאים מ-17 ענפי ספורט.